בסרטון הקודם תרגלנו חיבור של מספרים יחסית קטנים. לדוגמה, אם חיברנו 3 ל-2, יכולנו לדמיין שאם היו לנו 3 לימונים, 1, 2, 3, ואם היינו מוסיפים לשלושת הלימונים שלנו עוד 2 לימונים, או אולי אלו תפוחים, ובכן לא חשוב, 2 לימונים ירוקים או 2 תפוחים, זה לא באמת משנה, כמה פירות היו לנו בסופו של דבר. ובכן למדנו בסרטון הקודם שיש לנו 1, 2, 3, 4, 5 פירות. כלומר 3 ועוד 2 שווה ל-5. ראינו גם שזה זהה לחלוטין, במקרה שבו היינו מחברים את 2 ל-3 או את 3 ל-2, שזה מאוד מאוד הגיוני משום שזה בדיוק כמו המקרה שבו יש לנו 2 לימונים, שלהם מוסיפים 3 לימונים. בשני המקרים יהיו לנו בסופו של דבר 5 לימונים, 1, 2, 3, 4 ו-5, פשוט כך. לא מאוד משנה באיזה סדר מחברים, עדיין נקבל בסוף 5. שיטה זו של חיבור ניתן לכנות בשם שיטת הספירה. השיטה השנייה שראינו בסרטון הקודם היא שיטת ציר המספרים, שהן למעשה שיטות מאוד מאוד דומות. ניתן לצייר קו, אשר בו כל המספרים מסודרים על פי הסדר. אם נרצה, נוכל להוסיף לציר כמה מספרים שנרצה. נוכל להגיע גם עד מיליון, ביליון ואפילו טריליון. אבל לא נעשה זאת עכשיו, כי אין לנו מספיק מקום על הלוח, ואולי גם זמן זה לא משהו שיש לנו בשפע. אפשר להגיע גם למספרים מאוד מאוד נמוכים. בואו נתחיל ב-0. בסרטונים הבאים נדבר על מספרים שקטנים מ-0. אתם מוזמנים לחשוב מה המשמעות של זה היום בערב, לפני השינה, מתי שנוח לכם, לפני הצחצוח שיניים. אנחנו נתחיל ב-0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. בואו נגיע ממש גבוה. 12, 13, 14. אנחנו יכולים להמשיך כך בלי סוף, אבל אולי 14 זה מספיק לסרטון הזה. בואו נשתמש בציר המספרים ותרגילי החיבור פה למעלה. אם נחזור למה שלמדנו בסרטון הקודם, ניתן לחשוב על 3 ועוד 2 כמשהו שמתחיל ב-3, אשר אליו מוסיפים עוד 2, או לעלות ב-2 יותר גבוה מ-3, כמו שלמדנו, לעלות גבוה או להוסיף על ציר המספרים. נסמן זאת בצבע כתום. התחלנו ב-3 ועכשיו אנחנו עולים ב-1 ואז עולים ב-2 ובסוף מגיעים ל-5, 5, שזה בדיוק מה שקיבלנו קודם לכן. אם יש לנו 3 לימונים ומוסיפים לימון אחד, מקבלים 4 לימונים. נוסיף עוד לימון, נקבל 5 לימונים, או תפוחים או חתיכות עוגה במקרה שלי. כאשר מסתכלים על הגרסה הזאת של התרגיל, שבה החלפנו את הסדר, התחלנו ב-2 והוספנו להם לימונים או תפוחים, זה לא משנה, נוסיף להם 3, 1, 2, 3. כן, בדיוק כמו שצפינו שיקרה, קיבלנו בדיוק את אותו דבר, קיבלנו 5 עוד פעם. כעת מה שאנחנו רוצים לעשות בסרטון הזה הוא לטפל בבעיות קשות יותר. אנחנו רוצים לטפל במספרים קצת יותר גדולים. בסרטון הזה נתרגל מקרים שבהם יש לנו מספרים קצת יותר גדולים. בסרטון הבא אנחנו נחשוב קצת יותר על המשמעות של המספרים. אבל נתחיל מלנסות להבין איך פותרים תרגילי חיבור עם מספרים יותר גדולים. נכתוב את התרגיל בצבע סגול, רגוע. נאמר שאנחנו רוצים לחבר 9 עם 3. ובכן ישנם מספר דברים לעשות. אנחנו יכולים לצייר עוד עיגולים. אפשר אולי לצייר כוכבים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 כוכבים. אלו הם 9 כוכבים ואליהם נוסיף 3 כוכבים. נוסיף 1, 2, 3 כוכבים. אם היינו סופרים כמה כוכבים יש לנו סך הכל, בואו נעשה את זה בצבע אחר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. כעת יש לנו 12 כוכבים. אפשר לומר ש9 ועוד 3 שווה ל-12. אם נסתכל על ציר המספרים ונתחיל במספר 9, כי יש לנו 9 כוכבים, ונוסיף כוכב אחד, 2 כוכבים, 3 כוכבים, נקבל בסופו של דבר 12 כוכבים, שזה בדיוק התשובה שקיבלנו מקודם. ניתן להשתמש באותה שיטה כאשר מחברים מספרים יותר גדולים. אפילו שכעת שימו לב, התשובה שלנו בנויה משתי ספרות. בואו נדבר בהרחבה על ספרות בסרטונים הבאים, אבל בינתיים נאמר שספרה היא בעצמה מספר.
המספר 12 מורכב מהמספר 1 ומהמספר 2. לא נדבר על הנושא הזה יותר מדי לעומק ברגע זה. אנחנו מאמינים שאתם מכירים את המספר 12 די טוב, נכון? נשאלת השאלה מה קורה כאשר מחברים שני מספרים שיש להם שתי ספרות. לדוגמה, אם היינו מחברים 27 עם, בואו נחשוב, 15. אם היה לכם הרבה זמן פנוי ולא היה אכפת לכם מה אנשים חושבים עליכם, הייתם פשוט יכולים לצייר 27 עיגולים, ולאחר מכן לצייר עוד 15 עיגולים, ולספור כמה עיגולים יש לכם סך הכל. כך בטוח הייתם מקבלים את התשובה הנכונה, או שהייתם יכולים לצייר ציר מספרים שהיה מגיע כפי שאתם כבר בטח יודעים עד לסכום של 27 ו-15. זה הולך להיות מספר מאוד מאוד גדול, ויקח לכם נצח לצייר ציר שכזה. טוב, כעת אנחנו נראה לכם שיטה שתאפשר לכם לפתור בעיית חיבור מסוג זה. כאשר כל מה שתצטרכו זה או לדעת לעשות חיבור של מספרים קטנים בעל פה, או אם אתם לא יודעים לחבר בעל פה אז תוכלו להשתמש בשיטות שלימדנו אתכם עד כה. אם תדעו לעשות זאת בעבור מספרים קטנים, אז תוכלו לפתור בעיות קשות כמו זו שלפנינו. מה שנעשה כעת, וזה החלק הכיפי, כולי תקווה שאנחנו מוכנים לקראתו, אנחנו נסתכל על כל אחת מהספרות. הספרה במיקום זה, הימני ביותר, קוראים ספרת האחדות. מדוע אנחנו קוראים לספרה הזו ספרת האחדות? משום ש-27 מורכב מ-27 אחדות. זה 20 ועוד 7. 20 ועוד 7 אחדות. אפשר לחשוב על זה כעל 20 ועוד 7 אגורות. המיקום הזה פה נקרא ספרת העשרות. למה זה נקרא ספרת העשרות? אין שם 10, אלא 2. זה המקום, לא המספר שנקרא ספרת העשרות. הספרה 2 במיקום הזה משמעותה שתי עשרות. המספר 20 הוא שתי עשרות. אם יש לי מטבע של 10 אגורות, ואתה נותן לי מטבע נוסף של 10 אגורות, כעת יש לי שני מטבעות של 10 אגורות. ביחד, 20 אגורות. זו המשמעות של ספרת העשרות. גם אם כעת הדברים נראים לכם פוקיטו מבלבלים, בואו ננסה לפתור את התרגיל הזה. ובסרטונים העתידיים נסביר יותר לעומק חלק מהנושאים שכבר דיברנו עליהם. על מנת לפתור תרגילים כאלה, אנחנו נסתכל על המספרים המופיעים במקום של ספרת האחדות, ונחבר אותם קודם. בשלב הזה אנחנו נתעלם משאר החלקים של התרגיל. נחבר את ה7 וה5. בואו נעשה את זה ביחד. אם אתם לא זוכרים מה התוצאה או לא מצליחים לחשב את זה בראש, אתם יכולים כמובן להסתכל על ציר המספרים. בואו נסתכל ביחד על ציר המספרים. אם ניקח את המספר 7 ונוסיף לו 5, 1, 2, 3, 4, 5, הגענו עד ל-12. אם היינו מתחילים ב-5 ומוסיפים 7, היינו גם מגיעים ל-12. בואו נכתוב את זה שנייה בצד. אנחנו יודעים ש7 ועוד 5 שווה ל-12. בואו נחזור לתרגיל המקורי. עכשיו פה אנחנו לומדים משהו חדש לגמרי. זה אולי עשוי לבלבל בהתחלה, זה סוג של קסם עבורכם בשלב הזה. אנחנו מבטיחים להסביר בסרטונים הבאים איך כל הקסם הזה עובד. בואו נמשיך. אנחנו רוצים לכתוב 12. הרי 7 ועוד 5 זה 12, אבל אנחנו נכתוב רק את ה-2, ונחכה עם ה-1. 12, 1, 2. ובכן כתבנו את ה-2 שם, אבל אנחנו נשים את ה-1 פה למעלה. והסיבה לכך, ניתן לכם בשלב הזה סיבה פשוטה, ובעתיד תקבלו תשובה יותר נאותה. סיבה לכך היא שיש מקום לשים רק ספרה אחת. הרי 12 הוא מספר דו-ספרתי, אז היינו צריכים לחשוב על מקום. כן, מקום אחר לשים בו את האחד. אם נחשוב על זה עוד קצת, נראה ש-12 זה ל-10 ועוד 2, נכון? זה זהה ל-12. כך שאם 7 ועוד 5 זה 12, שהוא אותו דבר בדיוק כמו שתי אחדות, נכון? שתי אחדות, שתי אגורות, ועוד מטבע של 10 אגורות. ועוד 10 אחד, ועוד מטבע של 10 אגורות. נשים את המטבע האחד הזה במקום של העשרות. למעשה אמרנו ש7 ועוד 5 זה 10 אחד ועוד שתי אחדות, או מטבע של 10 אגורות ועוד שני מטבעות של אגורה. אם זה מבלבל אתכם, פשוט תכתבו, פשוט תאמרו לעצמכם את ספרת האחדות. את ה2 כותבים פה, ואת ה1 מעלים למעלה. חוזרים על אותה פעולה בדיוק כמו ספרת העשרות. מוסיפים את ה1 ל2, ול1 אם כן 1 ועוד 2. בואו נעשה את זה על ציר המספרים. נעשה זאת בצבע זוהר. מתחילים ב1, כעת נוסיף ל2. 1 ועוד 2, ניקח את ה1 הזה מה-12, 1 ועוד 2, הולכים ימינה, 1 ו2, הגענו ל3. כעת צריך להוסיף עוד 1, נכון? קיבלנו 4. כן, התוצאה הסופית היא 42. די מגניב, לא? כבר לא היינו צריכים לצייר את ציר המספרים. כן, קיצרנו דרך. הלכנו כל הדרך עד 42.
גם לא היינו צריכים לצייר 42 עצמים ולא לימונים ולא עגבניות. מספיק לדעת כמה זה 7 ועוד 5 וכמה זה 1 ועוד 2 ועוד 1 בשביל לגלות ש27 ועוד 15 זה 42. נסתכל על עוד דוגמה. הפעם נבחר דוגמה יותר פשוטה. נאמר שהיינו צריכים לדעת כמה זה 78 ועוד 3. נחזור בדיוק על מה שעשינו קודם. נסתכל רק על ספרת האחדות, נסתכל אך ורק על 8 ועוד 3. כמה זה 8 ועוד 3? אנחנו מקווים שאתם כבר מסוגלים לחשב זאת בעל פה. בואו נחשוב על זה ביחד. 8 ועוד 1 שווה ל9. 8 ועוד 2 שווה ל10. 8 ועוד 3 הולך להיות שווה ל11. אפשר לחשב זאת גם על ציר המספרים, אם קל לכם יותר לראות את זה ככה. אם כן 8 ועוד 3 שווה ל11. מה עושים עכשיו? חישבנו ש8 ועוד 3 שווה ל11. נשים את האחד הזה במקום הזה ונעלה את השנייה למעלה. זאת משום ש11 זה 10 אחד, מטבע אחד של 10 אגורות, ועוד אגורה אחת. זה 11. כעת אפשר לחבר את העשרות. מטבע אחד של 10 אגורות, ועוד 7 מטבעות של 10 אגורות שווה ל8 מטבעות. מכאן 78 ועוד 3 שווה ל81. כעת יש דבר נוסף שחשוב ללמוד. לא תמיד צריך להעלות את המספרים למעלה, אלא רק אם התשובה לאחד מאלה מורכבת מיותר מספרה אחת. 11 הוא מספר דו-ספרתי. לדוגמה, אם התרגיל הוא 56 ועוד 2. אפשר לומר ש6 ועוד 2 זה פשוט 8, נכון? כולי תקווה שיצא לכם לתרגל את הנושא. ובכן, 6 ועוד 2 שווה 8. כעת אין לנו שום דבר להוסיף ל5 כזה, אז אנחנו פשוט נוריד אותו למטה. נוריד את ה5 למטה, קיבלנו ש56 ועוד 2 שווים 58. פשוט כך. זו דוגמה לתרגיל שאפשר לצייר על ציר המספרים. זה לא אמור להיות קשה במיוחד. אם היינו מציירים את ציר המספרים פשוט כך, אתם יודעים שה-0 אמור להיות איפשהו הרחק בצד שמאל. נניח שהיה לנו 50 או 49. היה אפשר להמשיך לצייר שמאלה, אבל נצייר 51, 52. כדאי אולי להתחיל במספר יותר גבוה, כי אין מספיק מקום. נתחיל ב-55. 56, 57, 58, 59. אפשר להמשיך עוד בשני הכיוונים. כעת אם נתחיל לספור ב-56 ונוסיף 2, עולים 1, עולים 2, מגיעים בסוף ל-58. והנה פתרנו את הבעיה בקלות. היו שלום, נתראה בסרטון הבא.